בוקר טוב, שבוע טוב. אנחנו נמצאים, אנחנו במיימריים רבים, מיימר רבים טוב של י"ז, אנחנו בעיצומה של אות ו', והמהלך שאנחנו מדברים עליו פה, רבי הסביר מה ההבדל בין גן עדן לעולם הבא, אחרי זה שאל מדוע נשומס, מדוע הנשמות של האבות, של משה רבינו, הם יורדים, הם צריכים לרדת למטה אחרי כל המעלות הנפלאות של גן עדן. ובשביל להסביר את זה, כן, אלא אומר שהנקודה היא שבעולם הזה יש את עבודת הבירורים, כן, בשביל עבודת הבירורים. זה היה באות ה'. באות ו', מתחיל הרבי להסביר את הנקודה הזו של תענוג העליון. כן, יש תענוג העליון, איך שהוא נופל למטה, ומזה נהיה כל עניין התענוגים בעולם הזה, שהתענוגים האלה הם הפסולת של... דבר ראשון זה באופן של נפילה, כפי שהסברנו בפעם הקודם, כפי שהסברנו ביום שישי, את המושג הזה של נפילה. זה אותו עניין, אבל הוא בהתכחשות. יש בו שני מצבים, יש בו מצב, את המצב העליון שלו, מיגרי רמה לבירי המקטה. אין את כל שלבי הביניים שבעצם יוצרים רצף וקשר בין שני העניינים האלה. ולכן, התענוג העליון נמצא למטה באופן של נפילה. יש לומר, כן, יש לומר, שבעצם כמה שבמקורו יותר נעלה, אז בעצם למטה הוא באופן יותר... הוא באופן של נפולה יותר, כמה שהוא מגיע ממקום יותר גבוה, הנפילה שלו תהיה יותר בעומק, זאת אומרת יותר בהתכחשות, כן? ואם כן, הנשמות יורדות למטה, וזה מה שהרבי מסביר פה את רבון גמליאל, את ההבדל בין רבון גמליאל לרב עקיבא. רב עקיבא צחק שהוא שמע את כל המונה של רומי, וכפי שאמרנו, שמה זה המונה של רומי? המונה של רומי זה לחם ושעשועים. הם לא ויתרו על שום דבר, לא על לחם שזה תמידים כסידרום, ולא על שעשועים שזה מוסופים, כי חוסם מוסופים ומוסופים. זאת אומרת, יותר ויותר. כן, המציאות הזאת של... למה? למה רבון גמליאל בכה? מכיוון שהוא ראה את תענוג העליון, איך הוא, באיזה השפלה הוא נמצא, זה בכזה ריבוי ובכזאת השפלה, תענוג מזוועות, מדברים נוראים. ורבי עקיבא אמר, אם לא עובר את רצונו כך, לא עושה רצונו, על אחת כך וכמה. ואומר הרבי שבעצם, כן, שבעצם העניין הזה של התענוג העליון, הפסולת שלו, בחינת קרביים, זה בחינת יציאות, איך שהם יורדים למטה, איך שהם יורדים למטה, ומזה נעשה התענוגים הגשמיים. כן, המלאכים הם כאילו הם מורידים לזה למדרגת פסולת, כן? לא צריך להסביר את זה במילים מפורשות. כן, ואנחנו חזים בשורה 1, 2, 3, בסוף 4, שורה רביעית בתחילתה. וכן העלות שלמטה גם כן מתבררים מה שיוכל לעלות, והוא עניין מלאכי אלוקים עולים ויורדים בסולם, בתורה ותפילה, כמו שכתוב במקום אחר. בעצם, כן, בעצם, יש פה איזו מילת מפתח. אומר ככה, וכן, יש בתיק שלי, קוטי, יש את הספר. הנה התיק שלי עומד שם, בתא האחורי שלו, יש את הספר הירוק. האחורי. לא, לא. טוב, אתה תמצא, אני סומך עליך. Okay.
כן, יש פה איזו מילה, תשימו לב, בבקשה. וכן העלות שלמטה, גם כן מתבררים מה שיוכל לעלות. כן? מה זה מה שיוכל לעלות הזה? כן? מה זה מה שיוכל לעלות הזה? אז בעצם צריך, הנקודה היא כך. הנפילות של ה... כפי ש... לא, בשבילך, אם אתה רצית. מה זה מה שיוכל לעלות הזה? כי בעצם, אלו אומר שעל ידי התורה והתפילה, ואנחנו יודעים שאל תראה בכותב הרבי תניא, שרק דברים של היתר, שהם לא אסורים, קשורים בידי הקליפות, אז הם על ידי תורתו ותפילתו הם עולים. אבל, כפי שאומר שם, אבל אם הוא אכל דבר איסור, הוא בלא הודעה, ובכוונה לשם שמיים, ואחרי זה התפלל ולמד בכוח אכילה, זה לא עולה. זאת אומרת, זה מה שלא יכול לעלות. כלומר, יש את הדרגה של שלוש קליפות הטמאות, ויש את קליפת נוגה. קליפת נוגה זה מה שיוכל לעלות. גם התענוגים, כן, מצ'ון טוב, טוב, זה מאכל שבת, כן, אבל אני יודע מה, מתאים וכל הדברים האלה, וכל העניינים, אז הם, הכל זה עולה על ידי, בכוח התפילה ותורה שלו, אבל... המאכלים שכל, ולא רק מאכלים, כל התיינוגס, כל העניינים שהם משלוש קליפות הטמאות, אז הם נשארים, זה מה שהוא אומר פה. ואם כן, אז גם כן זה נעשה בכוח התפילה, וזה גם נעשה על ידי מלאכים. כן, גם זה מלאכים מעלים את זה. והוא עניין מלאכי אלוקים, עולים ויורדים בסולם, בתורה ותפילה, כמו שכתוב במקום אחר. והנה יופי, יש לנו כבר קשר לקריאת התורה, שאתמול מלאכי אלוקים עולים ויורדים. עולים ויורדים. יש, אגב, אני חשבתי בשבת, בלי שום קשר, בבקשה, סליחה. זה רק קשור לעולים ויורדים. זה כמו ההקשר בין שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, לעד אחד נאמן ביסורים. שדיברנו עם הרב זלמנוב באחד הימים האחרונים. שיש את הסיפור כמדומן עם רבי ישראל מרוז'ין, ישראל מרוז'ין, שהוא הילד, אז הוא היה ילד נבון, עד שהיה בעצם כאילו אמירה כזאת, שרש"י אומר שהוא בא לבין חומש למיקרו, כן? הוא בא בין חומש למיקרו, לבין חומש למיקרו כמו רב ישראל מרוז'ין. הוא היה שואל את השאלות, ואת כל השאלות, פעם הוא למד עם המלמד שלו את פרשס, הוא למד עם המלמד שלו את ה... את פרשס וייצו, אז כשהוא לומד את זה, הוא גומר, אז הוא שואל אותו, למה אתה לא שואל שאלה? למה אתה לא שואל? איזה שאלה? זאת אומרת, מה כתוב? הנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, כל הם צריכים לרדת אחרי זה לעלות. אז ילד ענה לו, מה אתה רוצה? זה חלום, בחלום הכל יכול לקרות, זה לא, אין פה שום שאלה. אבל לכאורה, רש"י הרי מסביר שמלאכי, שהיה עולים זה מלאכי ארץ ישראל, ויורדים זה מלאכי חוץ לאורץ. אז בעצם בזה הוא מתרץ, למה רצים שם? הנקודה היא שרש"י בעצם בא ליישב את השאלה הזאת, או מיישב אותה על כל פנים, למה קודם עולים ואחרי זה יורדים. אז באמת זהו, אז לכאורה צריך לחשוב אם היה באמת הסיפור הזה, כי היה אפשר לתרץ, אלא אם כן אפשר לפרוח את התירוץ הזה. מה שאמרתי, ולכן הילד לא אמר את התשובה הזאת, אלא ענה שזה רק חלום, וחלומות שווא ידברו. טוב, על כל פנים, יש בזה מוסבר שהמלאכים בעצם, הם לוקחים את התפילות שלנו, הם לוקחים ומזכחים אותם. מה זאת אומרת? כשאני אומר את את התפילה, אין שאני אומר את מילות התפילה, אז מתפלל, יש שם יסוד של אהבה, יש יסוד של התמסרות, יש יסוד של התפעלות, אבל אני מתפלל גם עם הבוץ של הנעליים. ואז אני אומר את התפילה, ואז המלאכים חוזרים על התפילה הזאת. הם כאילו אומרים את האיסיס של התפילה, ומזכחים אותה, והמלאכים מעליהם גם מזכחים. אז זה יש סוג של מלאכים שהם מעבירים, מלאכים שפועלי תפילות. כן, עם המלאכים שהם בעצם, זהו בזה, הרבה מסביר גם כן,
יש בשורש מצוות התפילה, אומר אדמו"ר הצמח צדק, שהוא אומר שמזה הטעם גמגם הגאון בעל הקורבן לסנהל על החרוז שאומרים בנעילת יום הכיפורים, מידת הרחמים עלינו התגלגלי ולפני כל איך תפילתנו הפעילי. ואז הוא אומר, היה צריך להיות כתוב, והאדמו"ר הצמח צדק אומר שאכן דבריו נכוחים, ובאמת צריך להיות, עדיף לומר, מידת אב הרחמים גלגל עלינו מידת הרחמים ותו לא. כן, ולהרוס את החרוז, להרוס את הפיוט, זה כך אומר. ואז במנהוג יום כיפר, אז האדמו"ר, אז הרב מביא במנהוג יום כיפר, שאומרים הפיוט, מזה רחמי, וכן הפיוט מכניס רחמי, מכניס רחמים, וכל הדברים האלה אומרים את זה. הוא מסביר על דרך, וזה על דרך, זה העניין, מה שהמלאכים מעלים את התפילות, כמו שכתוב פה. כן. כן, אומר הרב, ונשמות ישראל למטה. רק אני רוצה עוד נקודה אחת להזכיר. זה נכון שעל ידי מה שכתוב בתניה, שאם זה הוא אכל דבר איסור בלא הודה, כן, בשביל להתפלל וגם להתפלל, זה לא מעלה את זה כדי שרוס הוא ביד החיצינים. כל זה על ידי תורה תפילה, אבל על ידי תשובה, אז הוא מעלה גם את הניצוצות האלה. זאת אומרת, גם את הדרגה הזאת של תיינון, גם אותו הוא מעלה. טוב, אבל הוא לא דיבר על זה פה. פה הוא אמר, מה שיוכל לעלות, כאמור. ונשמות ישראל למטה מבררים את פסולת התענוג העליון, שעל די זה הוא ירידת הנשמות, שעל זה, שבשביל זה, הוא ירידת הנשמות למטה לברר את התענוגים הגשמיים שהוא נכללים באלוקות. ועל די זה נעשה יתרון אור, יתרון אור מתוך החושך שמאיר על די זה, גילוי בחינת אור אינסוף הסובב כל עולמים. כן, בעצם על ידי נשמות ישראל הם מבררים את התענוג הזה. כן, ולכן צריך בן אדם, אני אגיד את זה בצורת אגב, שבעצם עכשיו תרץ חיים מסתובב לך בן אדם בעולם הזה, מה שנקרא צולניק כזה, צדיק ורע לו, כל כולו, הוא כל כולו ורע לו, אז יש בזה שני דינים. אם הוא נהנה מזה שרע לו, שהוא צדיק ורע לו, אז הוא בירר את התענוג גם כן, מכיוון שיש את התענוגס. אז גם הוא היה לה איזשהו תענוג, אבל אם הוא לא נהנה מהתענוג הזה, אז השאלה בכלל, איך הוא יכול לברר את התענוגות, את כל התענוגות? איך לברר אותם על ידי, על ידי, על ידי אי-תענוג? צריך להיות איזשהו תענוג בדברים, כן? לימוד התורה צריך להיות באנוה. כן? לימוד התורה זה כמו, יש את הסיפור שם, הרי ברשב, שהיה בוחר בתמחית פעמים טובים. לא זוכר את הסיפור בצורה טובה, שהוא היה עושה סקאפי בצורה כזאת תקיפה, והוא היה אוכל דברים שהוא לא אוהב. והוא הגיע למצב מאוד קשה בגשמיס, הוא היה חולה מסוכן, ואז הרב הרשב אמר שלא עושים ככה, דברים שאתה אוהב אתה לא צריך לאכול, אבל לא לאכול. זה מה שאתה לא אוהב, כן, כלומר, זה לא... אוכל עניין, אני זוכר ככה, רב מוישה ובר היה אומר, שאוכל, שלימוד התיר נמשל לאוכל, אין, לשמן, דבש, חלב, מים, בשר, לחם, כל דבר, זה כל עניין של אוכל זה עולם, דבר אחד, שזה נעשה דם ובשר כבשרו, האוכל נעשה דם ובשר כבשרו. אבל נקודה, אומר שהנקודה, נקודה שנייה, שאוכל צריך להיות בהנאה. אין, אוכל והנאה. אנחנו לא כמו מסרובקה, כמו מכונת בשר כזאת שמכניסים וטרח נפל בפנים גם כן, איזה נעל וטחנו אותה, אלא
אוכלים ומרגישים את הטעם, חשים אותו, והקדוש ברוך הוא נתן את זה גם, כי הוא נתן את הדברים האלה. אמר, זה צריך להיות, וכך הוא אמר, לימוד התורה צריך להיות בתשוקה, בחשק, בטעם, אם אדם יושב ולומד וככה, הוא מעביר ג'ולות, כן? סופר ג'ולות, אז חסר בלימוד התורה שלו. כן, אם כן אומר הרבה, אז עוד פעם נראה. ונשמות ישראל למטה מבררים את פסולת התענוג העליון, הם מורידים את הפסולת שבזה. שעל זה הוא ירידת הנשמות למטה לברר את התענוגות הגשמיים שהוא נכללים באלוקות, ועל ידי זה נעשה יתרון אור ומתוך החושך שמאיר על ידי זה גילוי מבחינת אור אין סוף וסוף וכל מיני. זאת אומרת שבעצם, רגע, בוא נחשוב, מה זאת אומרת? אז מה זאת אומרת? אני לא רוצה שהדברים שלי יסתרו, כן? אבל איפה נקודת הבעיה? איפה נקודת העדינות שבזה? מתי לא מבררים? מתי לא מבררים? נכנסים לתוך ינון, תכין בבקשה כוס קפה לעצמך. הם מדברים פה על תענוג, ויש גם עוגה של בלה. אז זאת אומרת, אם זה באופן שאני מלכתחילה לצורך העניין הזה, זה העניין שלי. אני עסוק עכשיו בתענוגס. אז בתענוגות, אז אני מפיל את זה עוד יותר, זה נופל עוד יותר. אבל אם אני, אבל אם אני לקחתי את העניינים האלה של תענוג ישראלום, ואני השתמשתי בהם בצורה הנכונה, כן, בצורה הנכונה, אז זה נקרא, זה נקרא בירור של הדבר. זאת אומרת, זה לא שאני צריך עכשיו לחפש את עצמי, להרוס כל דבר ולעשות אותו רע. הנקודה היא שאני לוקח דבר ואני, לאיפה אני מושך אותו, לפה או לפה? או בוא נגיד, אני מושך אותו לפה, או שאני נמשך לפה. זה הנקודה פה. ואז מכיוון שעניין התענוג זה עניין של סובב, עניין התענוג זה עניין של סובב, אז הוא אומר, ועל ידי זה נעשה יתרון אור. יתרון אור מתוך החושך. דווקא מתוך החושך נעשה יתרון של האור. הוא לוקח את הדבר הזה ואותו הוא גורם שיהיה מאיר. שמאיר על ידי זה גילוי, בחינת אור אין סוף הסובב כל מיני. שזהו כללות ההפרש בין גן עדן לעולם הבא. דגילוי בגן עדן מבחינת ממלא כל מין, שלכן יש בזה חילוקי מדרגות. וכידוע זה ממלא כל מין מבחינת התחלקות. ולהיות שזהו, זה האור זה ממלא כל מין, מאיר בגילוי, בבחינת מגילוי המהות. הרי זה תענוג נפלא מאוד, מוטב, הוא מוטב לידי די, נבלית אלה על מדעתי. שכדאי כל ייסורי גיהנום, וידוע די ייסורי איוב הם עין שנה, אינם בערך ייסורי גיהנום שעה אחת, מכל מקום כדאי כל ייסורי גיהנום, אפילו בשביל גן עדן התחתון, וכל שכן גן עדן העליון, מפני שהוא עונג נפלא עד אין קץ. ומכל מקום הרי זה גילוי בחינת ממלא כל עולמין. אומר הרי בככה, אנחנו רואים ככה, אבל אנחנו למדנו את זה מקודם. בגן עדן, אז יש חילוקי מדרגות, אין חופתו של צדיק אחד נוגעת בחופתו של חברו. זאת אומרת שיש שם, ספציפיות, הדברים הם מאוד מחולקים, יש לי. אין שתי מדרגות אותו דבר, כן? לא בגובה ולא ברוחב, כן? לא, גם כן ברוחב, יכול להיות מדרגות עד אינסוף. עולם הבא, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. ובסביר עכשיו הרבה, מגיע להסבר. הנקודה היא מכיוון שגן עדן הוא נקודה של ממלא כל עולמין. וצריך להבין, מה הנקודה היא ככה? מה זה גן עדן? גן עדן זה ישיבה של מיילו. מה זה ישיבה של מיילו? מה זה ישיבה? ישיבה לומדים, בישיבה לומדים. כן? מה זה לימוד? לימוד זה להשיג את הדבר. כן? ברגע שזה, מישהו אתה שם אותו בישיבה עם האוכל הכי טוב, אבל הוא לא משיג שם, אין לו אבונה והסוגה, כן? ואין לו לשכה עם מחשב, אז זה סבל, הוא פשוט מטפס על הקירות.
על דרך זה גם כן, בגן עדן. בגן עדן זה עניין של הסוגה, כפי שלמדנו. מה זה הסוגה? הסוגה יכולה להיות רק בדבר שהוא בר הסוגה. דבר שהוא לא בר הסוגה, אז זה לא שייך לגן עדן, ולכן זה מה שאומרים, שבגן עדן יש את זיו השכינה, מכיוון שהנקודה שם היא להשיג את הדברים. יש גן עדן עליון יותר, יש את גן עדן עליון, כפי שדנו בזה, דיברנו על עניין של מהוס, וזה רק מציאות, זה דרגה יותר נמוכה, כן, דרגה יותר נמוכה, אבל בכולם זה באופן של הסוגה, כל הגן עדן, כפי שגן עדן, הוא בעצם מיסודה של ספירת הבינה. כל גן עדן איזה שיהיה, הוא מיסודה של ספירת הבינה, שעניין של בינה זה לזמן את הדברים, להביא אותם באופן להוציא אותם ממצב חוכמה, למצב פירוט, שזה יהיה נאחז והויו כי יביא אחרו, זה עניין של התנחלות, הדברים מתנחלים בי. ואם כן, זה כל העניין של גן עדן, ולכן יש חילוקים, כי באבון והסוג יש חילוקים. אנחנו כולנו לומדים עכשיו את המאמר הזה, כל אחד מאיתנו מבין אותו אחרת. אני יושב ומדבר, וכולנו מבינים, מבינים אחרת עד כדי כך שלעיתים, מה שאני מבין עכשיו ומה שאני מבין, פעם הבאה שנלמד, זה גם כן יהיה אחרת, ואפילו שאני לא ארגיש שיש לי התחדשות בהבנות וההשגות שלי. מה שאין, ולכן, ועד כדי כך, הוא מביא פה, ולכן זה תענוג? איזה תענוג יש שם? איזה עונג יש? עונג נפלא. מהבנה והשגה. הבנה והשגה היא דבר נפלא. להבין טייספס זה דבר, זה דבר, זה דבר כיפי. ולכן כתוב כתוב על, על, על רב מאיר שהוא עשה פרוטקציה לאלישו בן אבויו להיכנס, לא רצו להדחות אותו לגמרי. ורב מאיר עשה לו פרוטקציה להיכנס למאה שנים לגיהינום. למה? כי מות עובדלי דיינה, מוטב יהיה כל הדין של 100 שנים בגינום. מה זה 100 שנים בגינום? 100 שנים בגינום, אז הוא מביא פה שיסורי איוב, 70 שנה של יסורי איוב, ושלא מתרגלים אליהם, יסורי איוב, זה כל הזמן, כמה שהתרגלת, אז מסובבים לך את ה... מסובבים לך את ה... את הכפתור עוד קצת, כן? אז 70 שנה של יסורי איוב זה לא רגע אחד בגיהינום, נו ותיקח, מה זה 100 שנים, תטרף רגעים, אלפי שנים זה, אלפי, כאילו אלפי שנות יסורי איוב בגיהינום, והכל כדאי, בשביל ליטל על מדעתי, כלומר להגיע לתענוג של רגע אחד. וכפי שהרמב"א אומר, כפי שלא ישיג העיוור, אין הצבעים ואחרי שם הקולות, כך נשמה בעולם הזה לא יכולה להשיג את עוצמה ותענוגות של גן עדן. זאת אומרת שתיקח, ויופו שואחס של קירס רוח, בעולם הבא מכל חיי לא מה זה, תיקח את כל התענוגות של עולם הזה, ותמקד אותם, תכניס אותם בדובדבן אחד. והדובדבן הזה לא מגיע בכלל לתענוגות, טיפינקה של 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 תענוג בגן עדן. ואם כל זה, כל התענוגות האלה הם רק מדרגת ממלא כל עולמין. מה שאין כן, וזה מה שכתוב, תכף הוא יביא את זה כנראה, שיפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי עולם הבא, שאם תיקח את כל הגן עדן ואת כל העניינים שלו ותמקד אותם ותרכז אותם בגודל של דובדבן, אין? של מי שאוי או אי ויהיה, זה לא מגיע לתשובה מעשים טובים של שואחס בתשובה מעשים טובים, כפי שקצינים היו אומרים, שואחס מלשון לא שעה השם למנחת, למנחת קין. הפירוש לשעות זה הפירוש להסתובב, אין קר. כן, ככה ידוע שרב שמואל לויטין, שזר הגיע, אז הוא איתה את השיעור, והוא נכנס לשיעור טניה, אז הוא איתה את הטניה לדבר על יפה שעה אחת, שבפנייה קלה, אז זה כבר נחשב תשובה עם כל העניינים שלה. כן, וזה יותר טוב מכל חיי לומר בו. אז, כן, בוא נראה הלאה. ומכל מקום כדאי כל יסורי גיהנום אפילו בשביל גן עדן תחתון. וכל שכן גן עדן עליון מפני שהוא תענוג, הוא עונג נפלא עד אין קץ. ומכל מקום הרי זה גילוי בחינת ממלא כל עולמין, כי זה אור מדיד
אור בר השגה, אור בר הבנה, כי זה ישיבו של מיילו. ולכן הגילוי הוא רק לנשמות בלא גופים. דליות וממקרי כל מין מבחינת אור בכלי, שהכלי צריך להיות לפי ערך האור, אז מה, תתן את זה לגוף? איך גוף יכול? ואם כן, לפי אופן הכלי הוא אופן האור. או שלפי אופן האור והגילוי הוא התאבות מציאות הכלי. זה באמת שניהם אמת, כמו שכתוב במקום אחר. זה יכול להיות זה האור שלנו. עכשיו בואו נבנה כלים. מודדים לפי אופן האור, מודדים איזה כלי. או של הכיוון השני, הוא אומר את זה הפוך פה, כן? יש לך כלי, והכלי ממשיך אור. היי, ממשיכה את כוח הראייה, לא את כוח השמיעה. לפי... הרי איך שיהיה צריך להיות הכלי שתהיה ראויה לקבל את האור והגוף, והגוף אינו כלי לגילוי האור, זה ממלא כל מיני, זה לא, הוא לא יכול, לא שייך. כן, הכלי הוא לא שייך, הגוף לא שייך לקבל את התנוגות האלה של גן עדן. זה, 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 זה קורסים מזה, מתבטלים מזה, מסתנברים מזה, משתגעים מזה בעצם. כן? ועל כן, הגילוי הוא לנשמות בלא גופים. הנשמות הם כלים לזה. אבל אילו מה בו, שהוא גילוי בחינת סובב כל מין, ששם לא יש התחלקות מדרגות. בסובב אין חילוקי מדרגות, כולם שווים שם. זה לא אור מדיד בלב אחי, לכן הוא רק מדרגה אחת. וגם שכל אחד נכווה מחופתו של חברו. זהו, כי גם במקיפים יש מקיפים פרוטים. ומכל מקום הכל במדרגה אחת. זאת אומרת, הוא מביא פה את החופה הזאת, באמת, נכון. אגם שפה צריך לסיים. טוב. אז אנחנו הגענו עד אחרי מדרגה אחת, ואגם, כן? עד ואגם. אנחנו הגענו לפה, בסדר? עד האגם. הנה.